שלום לכולם, שמי הילה יניב, אני סטודנטית לתואר שני באמנות יהודית בבר אילן. את עולם המעבדות לצילום, חדר חושך, שחור לבן, למדתי עוד מחטיבת ביניים שלמדתי בה ברמת השרון, שהמעבדה עוד הייתה פתוחה שם. אני בעצם חזרתי ללמוד מעבדה במכללה לאמנות שנקראת מנשר בשנת 2012. את עולם המעבדות לצילום לדעתי הוא מעניין ומסקרן, אך לא קל בהתחלה, אבל יש בה סיפוק מסוים, והוא לראות איך התמונות יוצאות בסוף. לראות איך התמונה נוצרת, איך היא נוצרת, ואיזה כימיקל. עוד מעט אני אסביר לכם הכל. אגב, היום אני אלמד אתכם איך יוצרים תמונה במעבדת צילום חדר חושך של פעם בשחור לבן. אז בואו נתחיל עם הדבר העיקרי, מה זה פילים, סרט צילום על קצה המזלג. מהו סרט צילום? כלומר פילים. סרט צילום פילים הוא אמצעי צילום אנלוגי שעובד על בסיס תהליך כימי לשם יצירת תמונות. הסרט עשוי משכבות דקות ורגישות לאור, המורכבות מחומרים כימיים המסוגלים לשנות את מצבם כתוצאה מחשיפה לאור. הפילים הוא תוצר של תהליך הנדסי מורכב שמשלב בסיס פלסטי, כימיקלים רגישים לאור ושכבות המאפשרות לתעד תמונות באמצעות תהליך כימי. סרט הצילום מאפשר לנו ליצור תמונות בצורה אנלוגית, והוא היה אמצעי מרכזי בצילום לפני הופעת הצילום הדיגיטלי. זה מיכל הצילום. זה המכל בו מכניסים את הנגטיב לתוכו בחושך מוחלט. בעצם הנגטיב זה סרט צילום, מכניסים אותו לסליל, אני אראה לכם מה זה סליל, זה סליל, בחושך מוחלט. וכאן הנגטיב, הוא לא נגד הנגטיב אמיתי פה, רק לניסיון, מכניסים אותו כולו לתוך הסליל, כדי לשים בו אחר כך כימיקלים ולייצר תמונה. אז בואו תראו. אני מוציאה אותו בכוונה, כדי שתראו מה עושים. אז יש כמה דברים חשובים במובן. יש את העמוד הזה, הקטן, שמכניסים לתוכו בהתחלה, נכון? מכניסים לתוכו. בחושך מוחלט, שוב. ואז לוקחים את הנגטיב, את הסרט צילום, פותחים את החלקים שלו ככה, מההתחלה ומהסוף, כי הוא מחובר לסרט צילום כזה, בקופסה כזאת, מעבירים אותה ככה, תראו. יש שני צ'וקצ'יקים כאן, אתם רואים? לא יודעת אם רואים את זה, הנה פה. אחד פה, אחד פה. מכניסים פנימה בחושך מוחלט. אם מדליקים את האור, אז הסרט צילום הולך, זהו. אין נגטיב. אז עושים ככה, מעבירים את זה. ואז מסובבים עם הידיים, שנייה שוב. פעלי לוקחים ככה, סובבים את זה עם הידיים. תראו שאני לא רואה כלום, והכל בחושך. ומסובבים, מסובבים. נכון? צריך להיזהר שזה לא זז הצידה ולא נופל על הרצפה. הנה, מעולה. עכשיו מכניסים אותו פנימה, ואז סוגרים את זה עם המכל, עם הכיסוי מכל, וצריך לשמוע קליק כזה, קליק כדי שלא יפתח לאור. בואו נראה. שמעתם את הקליק? הנה הקליק. כמובן סוגרים את זה. עכשיו אני אסביר לכם מה עושים עם הכימיקלים של הפיתוח סרט. צריך לפתוח, להכניס סוג של משפך כזה, ואז להעביר כמה כימיקלים. בהתחלה צריך את המפתח, בכל סרט צילום יש זמן שונה של כל כימיקל. יש כל מיני סוגי סרטי צילום, כאילו פילים שמצלמים בהם, וכל אחד יש את הזמן שלו. שכחתי לומר, צריך פה שעון יד, כדי למדוד בסטופר או סטופר עצמו, למדוד כמה זמן מערבבים את הכימיקלים. בסדר? אז נתחיל עם המפתח. נגיד עכשיו שמתי פה מפתח של סרט, נכון? אז צריך לערבב נגיד כמה דקות, 8 דקות, 8.5 דקות. צריך לערבב בדקה הראשונה או חצי דקה, תלוי בסוג של הפיתוח. לערבב ככה, עד אז ככה לשולחן. בעצם כל תחילת דקה לערבב את המפתח.
ואחרי שאני מסיימת עם המפתח, נגיד 8 דקות לדוגמה, צריך להכניס את זה למים, לברז מים פתוח, עדין, שזה נקרא עוצר. ואחרי העוצר שופכים את המים, כמובן ממחזרים את המפתח והקובע, ושמים מקבע שזה קובע אותו דבר, ל3 דקות, או תלוי בסוג של הקובע, סוג של הכימיקל הזה, ואז גם אני מערבבת כל כמה דקות, כל כמה זמן, תלוי בסוג של החציפה וזה, של הכימיקלים, מערבבת ככה עם הידיים ושוב ככה. הבנתם את הרעיון? בסוף אני שמה את המכל במים זורמים, רבע שעה, 10 דקות, ואז מוציאה את הסרט, צילום, כי הוא כבר אחרי פיתוח ועוצר ומקבע, אז רק אחרי זה אני יכולה להוציא אותו את הנגטיב, המכל הקטן הזה, הסבון. הסבון הזה בעצם מנקה את הנגטיב מלכלוכים. אז זהו, זה השלב הראשון לפני ההדפסה.